שלום וערב טוב לכם מירושלים, ויום ירושלים שמח. אנחנו כאן במשדר מיוחד לרגל החגיגות לבירתנו האהובה. אנחנו נעסוק בכל ענייני היום, מתקפות הסייבר של איראן, נדבר על תסמונת הקורונה המסתורית שתוקפת ילדים בכל העולם, נדבר על הנסיגה מלבנון וההשלכות שלה על החברה הישראלית, וגם נדבר עם בן של לוחם צדל שעד היום מבקש הכרה בתרומה ובסיוע לישראל בלחימה. נהיה כאן גם עם אלוף משנה במילואים, חגי מן, קצין המילואים של חטיבת הראל במלחמת ששת הימים, ומפורצי הדרך לירושלים שידליק הערב אבוקה בעצרת הממלכתית לשחרורה ואיחודה של ירושלים. אבל אנחנו פותחים עם הלל ביטון רוזן שלנו, שנמצא בכותל המערבי. הלל, אנחנו איתך. אחר הצהריים טובים ליטל, אנחנו באמת נמצאים כאן בלב מבטחו של העם היהודי, באמת במקום שספציפית אותי הכי מרגש בעולם, בכותל המערבי. 53 שנים חלפו מאז שלוחמי הצנחנים נכנסו מחטיבת ירושלים ובעצם פרצו את חומות העיר העתיקה ושחררו את ירושלים ואיחדו את העיר המרגשת הזאת, שלא נשכח שאומנם 53 שנים חלפו מאז שהעיר חוברה לה יחדיו, אבל אלפי שנים היא בעצם בירת העם היהודי. אנחנו באמת נמצאים כאן, ואם משה הצעם יסיט את המצלמה שלנו אל עבר הבמה, היא בקרוב מאוד צפויה להכיל גם שירים וגם כמובן שרים, ביניהם השר לענייני ירושלים, את ראש העיר, את רב הכותל, הרבנים הראשיים לישראל שצפויים להיות כאן מסביב לחומות העיר העתיקה. כמיטב המסורת, השנה מעט יותר מצומצם גם עקב החלטת בגץ וגם עקב התפרצות נגיף הקורונה, יהיה את ריקוד הדגלים המסורתי, יש שרשרת אנושית בהתאם להנחיות משרד הבריאות ברווחים המתאימים ביותר, שבעצם תקיף משער יפו דרך שער חדש ועד שער שכם את חומות העיר העתיקה. אנחנו נמשיך ונהיה איתכם כאן, נעדכן לכל שנזדקק ונצטרך. עד כאן ליטל, מחזירים אליכם, חג שמח. חג שמח הלל, אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך לשאר האטרקציות שם בירושלים. אנחנו עם העניין הבא. האקרים ממדינות מוסלמיות ניצלו את יום ירושלים או יום אל-קודס, כפי שהם קוראים לו, וביצעו מתקפת סייבר על כמה אתרי אינטרנט ישראלים. הם שיבשו את פעילות האתרים, החליפו את עמודי הבית בתמונות עוינות, וכיתו וחלה הספירה לאחור לארץ ישראל, ותתכוננו להפתעה הגדולה, לצד סרטון שבו נראית תל אביב מופצצת. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, כתוב פה ויקראת על כמה וכמה אתרים, דובר ב-400,000 אתרים, 400,000 ישראלים שנפגעו בצורה כזאת ואחרת, לא נפגעה שום תשתית מדינתית. זאת יש לומר כבר בפתח הדברים. קודם כל הסיבה, אמרנו יום ירושלים, זה לא יום ירושלים שלנו, בתמיד בשבוע האחרון, ביומיים האחרונים של חודש הרמדאן, הם מציימים את יום ירושלים שלהם, ובתגובה או לא בתגובה, כי יש כאן מחלוקת עדיין בין גורמי הביטחון השונים, האם האיראנים עשו את זה, או שמה זה ארגון חמאס בעזה, ישנה גם בדיקה בנושא הזה. אנחנו זוכרים שחמאס גם ידוע ביכולות שלו לפרוץ לאתרים ישראלים. נכון, גם זוכרים את כל התקיפה שלו וההפניה שלו וניסיון ללכוד את חיילי צה"ל וחיילות צה"ל ברשתות שלהם. אז הפעם מדובר במתקפה על הרבה מאוד גופים, רק כדי לתת דוגמה, לסבר את העין של הצופים שלנו הערב הזה. אז מדובר בין היתר בערים ובעיירות כמו ראש העין, כמו מצפה רמון, אתרים של איחוד הצלה, ארגון הדסה, יש לו מחלקה מיוחדת לקורונה, היא לא קשורה להדסה הרגילה, אלא להדסה של הקורונה, ארגונים נוספים כמו יד לאחים, ובנוסף לכך עוד מאות אלפי ישראלים, שבצורה כזאת ואחרת נכנסה להם הודעה כזאת, תתכוננו כמו שאמרת בצורה נכונה. במערכת הביטחון משוכנעים שלא נגרם כאן נזק, זה לא תשתית מדינתית, זה לא כמו התקפה שמיוחסת לישראל, בעת התקיפה של נמל בנדר הדס לפני כשבועיים, או לא כמו התקיפה האיראנית שהייתה למתקני המים של ישראל. תקיפה נכון, אבל מערך הסייבר של ישראל הוא מאוד, מאוד מיומן, מאוד ברמה גבוהה, והיכולות שלו לנטר וגם לתקוף את האדם או את הגופים שעשו את זה,
היא יכולת מוכחת. כן, קובי, תודה רבה. אתה עוד חוזר אלינו בהמשך. אנחנו לעניינים הבאים. שר הדיגיטל והסייבר הלאומי, דודי אמסלם, עלה היום למתקפה חריפה נגד היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, ואמר כי אין מחלוקת על כך שלכאורה הוא עבריין. שר המשפטים האתרי, אבי ניסן קורן, יצא היום להגנתו של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בתגובה למתקפה מכיוון השר אמסלם, על חלקו בפרשת הרפז. נמצא איתנו עורך הדין יוסי פוקס, מומחה למשפט חוקתי ומנהלי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. טוב, צפינו שיהיו חילוקי דעות בממשלה החדשה. לא תיארנו לעצמנו שיניחו לדברים להיות ולכל אחד לפעול כפי שהוא, אבל לאן באמת הדברים הולכים כרגע? פרשת מנדל גייט, כמו שאני קורא לה, מסרבת לקבוע. זה היה ברור שאחרי שהדברים נחשפו, הוא התקשה להמשיך בתפקידו, ואפשר לראות שגם בתגובה למשל לעתירה שהגישה עמותת הפורום המשפטי למען ישראל נגד היועץ, על כך שהוא ממשיך ליטול את סמכויות הפרקליט המדינה ונמצא בניגוד עניינים חריף, כן. רואים שבעצם אין לו מענה ממשי. הוא מחזיר את בגץ לטענות שהוא טען ב-2016, כשאנחנו יודעים שזה דברים שנחשפו היום. לדעתי הוא עושה טעות שהוא לא מחטא את הדברים לאור השמש. המשך ההסתרה מצד מנדלבליט תביא למצב שהציבור לא יאפשר לו להמשיך לכהן בתפקיד, זו הערכתי. במוקדם או במאוחר זה יקרה. כן. כשמהצד השני אותן האשמות על כך ששר המשפטים ניסנקורן משאיר את מנדלבליט בתפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה. ומעצים אגב את ניגוד העניינים החריף. כן, הוא יכול אבל למנות משהו אחר. אז זה מה שרציתי לשאול אותך, כי באותו הסכם שנחתם בין הצדים, בין הניקוד לכחול לבן, נאמר שבמאה הימים הראשונים לא התקיימו מינויים. אז למה עכשיו הם תוקפים את ניסנקורן? לא, אני אסביר. קודם כל, המינויים מדובר על מינויים קבועים. הנושא של ממלא מקום פרקליט המדינה לתקופה של עד עוד 3 חודשים, זה דבר שלא נכלל באותו סעיף, ובאמת הציפייה הייתה, אני לא יכול להיות אופטימי לגבי זהות אותו אדם שימונה לתפקיד, הציפייה הייתה שהשר ניסנקורן יבצע מינוי של ממלא מקום, והוא הפתיע כשהוא החליט לא לעשות את זה, אבל כמו שאמרתי, חזרנו לסקוואר וואן, שמנדלבליט הוא גם היועץ המשפטי לממשלה, גם בפועל פרקליט המדינה, כשהעננה כזו כבדה, רובצת עליו, ושוב, לטעמי ראוי שהוא יצא לציבור, ולפחות בוא נאמר דבר כזה, עד היום הוא גם לא הכחיש את תוכן התמליל המפליל שנחשף בפני אזרחי ישראל. כן. הוא לא מכחיש את זה, אגב, לא לתקשורת, וגם לא בתגובותיו לבגץ. כן. וזה דבר שהוא בעייתי ביותר. כן, ואנחנו עם הפנים קדימה לקראת יום ראשון, פתיחת משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, והוא יחויב להתייצב ולשבת על ספסל הנאשמים. כן, תראי, ביקורת כלפי החלטת השופטים אין לי, כי מטבע הדברים בהחלטות מהסוג הזה, אם הצד השני מתנגד, אם המדינה מתנגדת, לרוב בית המשפט ידחה את הבקשה. אני קובל על עצם התנגדות הפרקליטות לבקשה הזאת. ומדוע? משום שגם בפרקליטות יודעים שמדובר באדם העסוק ביותר במדינה, באותו יום יש ישיבת ממשלה, יש תקדים, גם ראש הממשלה לשעבר אולמרט, אחרי שהוא כבר לא היה בתפקיד, השופט בתיק של משפט הולילנד שהתנהל במחוזי בתל אביב פטר אותו מהתייצבות לפתיחת משפטו במשפט הולילנד בהקראת כתב אישום. פה זה קל וחומר, זה ראש ממשלה מכהן, ואני חושב שהתגובה של פרקליטה נתניהו היא נכונה. הרצון של הפרקליטות זה רצון להושיב אותו על ספסל ושבתמונות יראו את זה. ואיך אומרים? אומרים לנו כולם, טוב, מה, מבחן בוזגלו, אם זה היה בוזגלו הוא היה מגיע, אבל אני אומר, אם זה היה בוזגלו לא היו תופרים לו תיק על סיכור תקשורתי או עד כשוחד. כן. כך שכשרוצים אומרים מבחן בוזגלו, אבל מצד שני תופרים לו דבר שמעולם לא היה כאן. כן, ודיברת על אותן תגובות מצד פרקליטי נתניהו, אבל גם חבר הכנסת מיקי זוהר טוען היום שהדבר הזה יוביל לפגיעה באמון של הציבור במערכת המשפט. כן, אמרו כבר שופטים בדימוס ובכירים ביותר בעולם המשפט שהסיכוי שנתניהו יזכה למשפט הוגן הוא קלוש. לצערי אני אומר, אני מעריך מאוד את השופטים האלה, את ההרכב הזה של השופטים שמונה, אבל קשה לנהל את התיק הזה במנותק מההתנהלות של הדיפ סטייט ושל התקשורת בהקשר. ושל התקשורת. התקשורת באמת יש לה חלק גדול בחשיפה גם של השופטים לעניינים הציבוריים. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה.
אנחנו ממשיכים עכשיו עם הרצח המזעזע בבת ים. הפרקליטות הגישה כתב אישום נגד איגור צ'יפיקב, בן 54 מבת ים, שדקר למוות את זוגתו טטיאנה חייקין. לאחר שמתה, השליך חלק מגופתה לפח האשפה בבניין שבו גרו כדי להעלים ראיות. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, אתה נמצא איתנו על קו הטלפון. מה עוד הופיע בכתב האישום הזה? כן, ערב טוב לי, תעל רצח מזעזע בנסיבות מחמירות, כמו שהוגש היום, הגיש היום פרקליטות מחוז תל אביב לבית המשפט המחוזי בתל אביב, אותו רצח של טטיאנה חייקין שקרה בתחילת החודש, התרחש בתחילת החודש, אחרי שלמעשה בן זוגה שכבר ישב ועבר בכלא בגין תקיפה שלה, כן, לא, אפילו לא, לא של אישה אחרת, ישב בכלא על תקיפה שלה, ובסופו של דבר חזר אליה, השתחרר מהכלא, חזר אליה ורצח אותה. אחרי שהוא רצח אותה, הוא ביטר את הגופה שלה, השחית את הגופה שלה, פיזר אותה, זרק אותה בפח, חלקי גופה בפח אשפה. יכול להגיד לך שבבקשת המעצר כתבו, נכתב שמעשיו הנפשעי מעורר הפלצות של החשוד, עכשיו כבר הנאשם, רצח המנוחה בת זוגו, ובהמשך לכך התעללות מתמשכת בגופתה, השחתת חלקים מאיבריה, ביטור הגופה, השלכת חלקים ממנה לפח האשפה, בכוונה לטשטש תקוות מעשיו, מלמדים כאלף עדים על מסוכנותו המופלגת של הנאשם, ובהחלט אנחנו רואים סיפור רצח מזעזע. גם היה עוד לא פחות נורא, שלא היה מי שיקבל את הגופה שלה אחרי שהגופה שלה נבדקה במכון הרפואי למכון המשפטי, לא היה מי שישחרר ויוציא את הגופה משום כי למעשה אין המשפחה בארץ, ובסוף במבצע אדסטארט מאוד גדול שעשו כאן, טיסו את הגופה לאוקראינה והיא הובאה שם לגבורה, והשם שלה נכנס לסטטיסטיקה ליטל, אגומה, אגומה מאוד, ולצערי הרב אני לא איש בשורות הערב. הנרצחות הבאות עומדות בתור, זה רק עניין של זמן עד שזה יקרה. כן, וגם כמו שאמרת, כל תמורי העזרה הונחו שם לפתחת המשטרה ורשויות המדינה, ששוב לא עשו דבר כדי למנוע את הרצח הזה. בעיקר מערכת המשפט, שהיא סלחנית מדי, שופטים סלחנים מדי, עם נאשמים כאלה, ומשיתים עליהם עונשים יחסית קלים, הדבר הזה חייב להשתנות ומהר. גם גברים אלימים שמשתחררים מבית סוהר, תקופה מסוימת ללכת עם זוג אלקטרוני, יש פתרונות, יש מה לעשות. אגב, דברים שלא עולים הרבה מאוד כסף, רק צריך יוזמה. יוזמה, ואולי הכנסת הזאת היא ממשלת האחדות, הצליחו לקדם חוקים ותקנות שיגנו על נשים, כן, ויצמצמו, ימגרו את התופעה המזעזעת הזאת. כן, אין ספק, והגיע הזמן שהמדינה תתעורר. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם רעיון בלעדי עם שגריר ונצואלה לישראל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. בשבועות האחרונים מסתמן כי הברית בין המשטר האיראני לבין משטרו של ניקולס מדורו בוונצואלה הולכת ומתהדקת, כשברקע הסנקציות האמריקניות על שתי המדינות והאיבה המשותפת לארצות הברית. אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב לשגריר וונצואלה לישראל, רבי פינחס ברנר, אמבסדור אוף וונצואלה אין ישראל. הלו אנד גוד איבנינג. הלו, גוד איבנינג טו יו אנד טו יור אודיאנס. Thank you very much for inviting me. Thank you. Thank you for being with us. Can I start by asking you what brings a rabbi to be an ambassador to Israel? Well, it is really not a common event. However, I think it's a reflection of the amplitude of the openness of Venezuelan society, where there are basically no religious differences, no racial differences. It's a very open society, so that a government can choose a rabbi. And after all, we were, in our best of times, a very small percentage of the Venezuelan population. Mm-hmm. But yet,
there were always doors that were open in government in every respect. Yes, I will just translate you to Hebrew with your permission. שאלתי את הרב, את השגריר, מה מושך או מה הפך רב להיות בעצם שגריר, שגריר לישראל, והוא אומר שזה בסך הכל משקף את הפתיחות של החברה בוונצואלה, שלמרות שהיהודים הם מיעוט, בוונצואלה עדיין הממשלה בוחרת ברב להיות שגריר. So let me start with the tough questions. We know that the diplomatic relations with Israel and Venezuela are on the rocky side since Prime Minister Netanyahu recognized in the opposition president Juan Guaido. But not only that, we know also on close relations between Venezuela and Iran. Well, this is very, very troubling, of course. The fact that Venezuela has to import gasoline. First of all, we have to ask ourselves, why is that so? Venezuela has the largest reserves of oil in the world. So why do they have to import gasoline? It's just a sign that the present government just doesn't know how to run the industry. It basically destroyed it. So you have to import it. One can ask oneself, why import it from Iran? Iran is so far away, maybe there are other sources for it. In addition, also, Iran is a rogue state. It is spreads terror throughout the world. Hamas, we know who's behind Hamas. So why import a problem that is really of the Persian Gulf into the Caribbean? It's very troubling, of course. There were many flights from Mahan Air lately, I think something like 24 flights. In the course of a month or so, mm-hmm. from Iran to Venezuela. It's a very far distance. What are they bringing? These ships that are bringing gasoline. So let me just translate you for let me just translate you. Translate you. I'm sorry for one second. שאלתי את השגריר, בעצם כולנו יודעים שהיחסים בין ישראל לבין איראן עלו על, בין ישראל, סליחה, לוונצואלה, עלו על סרטון, לאור העובדה שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, תמך בנשיא האופוזיציה, חואן גווידו, למעשה עלה שם סוג של רודן חדש, וזה שיבש את היחסים. אנחנו גם יודעים על היחסים המאוד קרובים של איראן ווונצואלה. אז רציתי לדעת מה יש לו לומר, והוא אומר שאין ספק שזה בהחלט מאוד מדאיג, ונצואלה מייבט נפט, מייבט דלק מאיראן, ואחת השאלות הנשאלות היא למה, כשוונצואלה יש בה את מאגר הנפט הכי גדול בעולם, למה להרחיק עד איראן? והוא גם אומר, איראן שאנחנו יודעים שהיא מממנת טרור וגם מממנת את חמאס, למה למעשה לייבא נפט כל כך מרחוק? Yes, so please continue. Well, I want to open a parenthesis because you mentioned about the diplomatic relations. Diplomatic relations between Venezuela and Israel were severed by Venezuela, by the previous president Chavez, I believe in the year 2009. However, the government, the legitimate government of President Guaido, wants to reestablish relations with Venezuela, with Israel, because let's not forget that Venezuela was one of the countries that voted for the establishment of the State of Israel. It had its embassy in Jerusalem until the year, I think, 1980, when a number of countries moved their embassies elsewhere. Some say because of pressures of the church. Who knows what happened then? Mm-hmm. So actually, we would like to reestablish relations once again, and we would certainly consider in a very positive manner to reestablish the embassy where it originally was, in the city of Jerusalem, where it belongs. So let me just translate you for one second. אומר השגריר, היחסים בין ישראל לוונצואלה באמת בהחלט עלו על סרטון כשהנשיא אוגו צ'אבס עלה לשלטון, אבל הנשיא הנוכחי גוויידו רוצה לשקם את היחסים, ובוא לא נשכח, הוא אומר שוונצואלה הצביע בעד הקמת מדינת ישראל, והוא גם אומר שעד 1980 השגרירות של וונצואלה הייתה בירושלים, כמו הרבה מדינות אחרות, ורק אחר כך הוא עברה לתל אביב, והוא אומר שהם שוקלים להעביר שוב את השגרירות לירושלים. So I want to ask you, Ambassador, when you say we are considering to move the embassy to Jerusalem, what do you mean by that? I mean, do you have discussions about it? Is it a serious move to move the embassy to Jerusalem?
my friend, I'm a serious individual. If I tell you we're considering, obviously we're considering. It is a package deal. We have to establish the relationship, and we will then see, as I say, very favorably to move the embassy to Jerusalem. You know, we can't evaluate everything beforehand, but this is certainly in the back of our mind. We want to go back to where Israel and Venezuela were in the very inception of the establishment of the State of Israel. And bear in mind also that Venezuela has very talented people that unfortunately many of them are outside of Venezuela right now because of the difficult situation. And there could be a tremendous partnership between Venezuela and Israel. Mm-hmm. Venezuela will need a lot of the expertise of Israel in questions of security, which right now are very important in Venezuela. Mm-hmm. So that we are very interested in this relationship. Yes, I will just translate you for one second. שאלתי את השגריר, האם בעצם יש כוונות רציניות להעברת השגרירות לירושלים, והוא אומר, כן, אנחנו מאוד רציניים, יש דיונים בעניין הזה, אנחנו דנים כל הזמן בהעברת השגרירות, אנחנו מעוניינים בשיקום היחסים, אנחנו יכולים רק להרוויח מכל מה שיש לישראל להציע, בטח בהיבטים הביטחוניים, ונצואלה, כפי שאת יודעת, זקוקה גם לעזרה של ישראל בעניינים הביטחוניים. But I just want to ask you another question about the recent news. Only today we've read that Venezuelan military will escort Iranian tankers delivering petrol to Venezuela to prevent any attempt by the U.S. to stop them. So if you want to elaborate about that. You know, whether the United States will stop the shipment of oil to Venezuela, the shipment of gasoline, supposedly, yes or no, I think you have to ask the ambassador of the United States. We cannot foretell what they're going to do. But we are very worried by the fact that you are importing a conflict, a world conflict, into the Caribbean again, in addition to all the other problems. Because Venezuela could very well have acquired gasoline, if it needed, from a different source. Why look for Iran, a rogue state? You know, Venezuela has ties with Russia, with China, mm-hmm. as with different countries that are not viewed as the best in the world. Mm-hmm. But Iran is certainly not in a good list. To the contrary, it may be it's a theocracy. Mm-hmm. Which other country in the world? Is Israel a theocracy? Is the United States a theocracy? Venezuela is not a theocracy. As a matter of fact, the left-leaning government is probably atheist. That's mm-hmm. their mode of thinking. Mm-hmm. So where do we get to come to Iran? אוקיי, okay, I will just translate you, אומר לנו, שאלתי את השגריר למעשה על החדשות האחרונות שהתפרסמו ממש היום, שכוחות צבאיים של ונצואלה הולכים ללוות מחליות דלק איראניות לתוך ונצואלה, ולמה בעצם הדבר הזה קורה, והוא אומר, אנחנו לא יודעים איך ארצות הברית תגיב, איך הנשיא טראמפ יגיב לדבר הזה, כי כידוע יש סנקציות שמוטלות גם על איראן וגם על ונצואלה, אבל הוא חוזר ואומר, יש לנו יחסים גם עם רוסיה, גם עם סין, ואיראן כידוע לכם מתיאוקרטיה. אוקיי, רבי פנחס ברנר, אמבסדור of Venezuela to Israel, I want to thank you so much for this interview. I think you gave us a headline today about considering moving the embassy to Jerusalem. Thank you so much for this interview, and stay safe there in the United States. You too, and I want to wish a very Yom Yerushalayim Sameach tomorrow to every Jew in every place of the world for the reunited Jerusalem for the first time after 2,000 years of exile, after 1967, we once again have a reunited Jerusalem. So Chag Sameach and Yom Yerushalayim. Thank you so much. Thank you so much for this interview. כן, הוא החל לכולנו, את זה הבנתם, יום ירושלים שמח, וגם הוסיף איזה יופי שאחרי 2,000 שנות גלות, סוף סוף ירושלים אוחדה לה יחדיו. רעיון מעורר אופטימיות לעתיד. כאמור, אנחנו נשארים עם יום ירושלים. צוות מיוחד מטעם עיריית ירושלים מופקד לפני 20 שנה על משימת תכנון אסטרטגית. כך תראה עיר הבירה בשנת 2020. כמה מהסעיפים הללו אכן באו לכדי ביצוע. שלום לחגית משה, סגנית העיר ירושלים. שלום.
שלום, חג שמח. כן, חג שמח. את בטח מתרוצצת כל היום בין אירועים ותקסים. כן. השנה קצת פחות, כי הכל בזומים, וגם ברחובות יש שמחה וריקודים, אבל לא כמו שאנחנו רגילים בכל שנה, אבל כן, שנה הבאה זה כבר יראה אחרת. כן, אז דיברנו באמת על אותה תוכנית מתאר שנתנו לעיר למעשה לפני 20 שנה. אחד מהמטרות היו הקמת רכבת מתל אביב לירושלים שעמדו בדבר הזה, וגם רכבת קלה, אבל יש גם עוד כל מיני נושאים שלא טופלו, כמו מיגור העוני לצורך העניין. אחד המטרות שיש לנו בייחוד העיר, באמת ירושלים התפתחה מאוד, היא גדלה, אנחנו מדברים על 920 אלף תושבים בעיר ירושלים, בעצם 10% מתושבי מדינת ישראל גרים בירושלים. זה לא מעט, זו העיר הצעירה ביותר, זו העיר היהודית הגדולה ביותר במדינת ישראל, עם מערכת החינוך ומספר התלמידים, 280 אלף תלמידים לומדים במערכת החינוך בירושלים. באמת, בסדר גודל מאוד מאוד משמעותי, כשכתבו את תוכנית המתאר, לא תיארו שכך תיראה ירושלים. אז באמת עמדו ברוב המטרות הגדולות של רכבות וכבישים והקשר לתל אביב, הרכבת לתל אביב. בנושא העוני באמת זו סוגיה שאנחנו מתמודדים איתה, מכיוון שהאוכלוסייה בירושלים היא מאוד מגוונת. ואנחנו, אחד היעדים שראש העיר המופלא שלנו לקח על עצמו, יחד עם הנהלת העיר, זה באמת לראות איך אנחנו מצמצמים את הפערים החברתיים וצמצום העוני. ואני חושבת שאנחנו בדרך כלל טובה, ירושלים. ובואי באמת נדבר קצת על אתגרים עכשיו בצל מגפת הקורונה, כי אין כרגע טיסות לישראל, אני מניחה שהתיירים, אני לא יודעת מתי הם ישובו לפקוד את העיר ירושלים, איך אתם מתכננים להתמודד עם האתגרים האלו? אנחנו הקמנו קניון וירטואלי לעסקים, עסקים קטנים. אנחנו בעצם מאוד מאוד מנסים להחזיר חזרה את השגרה, אחרי תקופת הקורונה, כי לפני הקורונה היינו באיזושהי עדנה תרבותית וכלכלית בירושלים. בירושלים היו 4 מיליון לינות בבתי מלון. מספר בתי המלון בירושלים הוא כמעט יותר עבר את העיר אילת, שהיא עיר התיירות הגדולה ביותר. זאת אומרת, אנחנו באמת היינו באיזשהו מקום מאוד מאוד גבוה, והקורונה באה וטרפה את הקלפים. אני חושבת שאחד היעדים כרגע זה לחזור חזרה לכלכלה, לכל העסקים הקטנים שצריכים לקבל מענה, ואנחנו עכשיו כרגע זה המוקד. כן. זו איזושהי שגרה. כשהתקופה הייתה לא פשוטה, לא רק מההיבט התיירותי והכלכלי, אלא גם מההיבט הבריאותי. כלומר, אנחנו זוכרים את כל השכונות בירושלים שנסגרו, היה סגר בשכונות מסוימות, היה פה לא פשוט. כן, אני פחות אהבתי את העניין של הסגר, גם התבטאתי בעניין. אבל אנחנו אחרי, אני חושבת שאנחנו נמצאים במקום אחר, וכרגע המטרה היא באמת לחזור לאיזושהי שגרה. כן, אז טוב, נאחל לך יום ירושלים שמח. חגית משה, סגנית ראש העיר ירושלים, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. תודה רבה. אנחנו עוברים לעניין הבא, אי אפשר לציין את יום ירושלים, יום שחרורה של ירושלים, בלי לדבר על תפקידה של חטיבת הראל במלחמת ששת הימים, שפרצה את הדרך לירושלים וכבשה את המבואות הצפוניים שלה. אחד מפורצי הדרך הוא אלוף משנה במילואים חגי מן, קצין המילואים של חטיבת הראל במלחמת ששת הימים, הוא נמצא עכשיו איתנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב, קצין המודיעין. כן, קצין המודיעין, אתה כן. אז מה באמת אתה זוכר מאותם ימים? זוכר היטב. זוכר את הימים, זוכר את השעות, זוכר את הדקות שבהם הבקענו את מערכי צפון ירושלים, את ההתגברות על מערכי האויב בצפון פרוזדור ירושלים, וההתייצבות בשעה יהודה וחסימת הציר בין ירושלים לרמלה, ובכך בעצם להשפיע מאוד על הניצחון שהתקרנו בה. איך זה באמת מרגיש בכל יום ירושלים, התחושה הזו שאתה היית ממשחררי העיר? הרגשה היא מצוינת, תמיד טוב להיזכר. צריך לזכור שאת החטיבה הוליך אלוף משנה הוביל, אלוף משנה אז במילואים, אורי בן ארי, שהיה מפקד החטיבה, ו הוא זכר ימים אחרים, הוא זכר את 48 כאשר לא הצליחו לפרוש את כל המוצבים, אבל הפעם, בתכנון טוב מאוד שלו, בהובלה מאוד מאוד מדויקת ובשליטה מלאה, אנחנו נכבוש גם את מוצבי הרדאר, גם את מוצבי שייח עבדלעזיז שיימו על מבשרת ירושלים, ובחדירה מפתיעה נפתענו את האויב בציר שהאויב לא תכנן, שאפשר לנוע בו, ואנחנו נענו עם טנקים ופיקוד
בפיקודו של צביקה דהב, מפקד הגדוד, הפתענו את האויב והצלחנו לחדור בלי קרב בשטח מאוד מאוד קשה, וזוכרים היטב יום יום, שעה שעה, אותה ניצחון. כן, ואתה... כאשר מוטה גור הכריז הר הבית בידינו, אנחנו כבר היינו בדרך לניצחון. מדהים, מדהים. ואתה תדליק היום אבוקה, יחד עם מפקד חטיבת הראל הנוכחי, אלוף משנה אלעד שוורץ, בטקס הממלכתי של יום, נכון. של יום ירושלים בגבעת התחמושת. נכון מאוד. אלוף משנה אלעד שוורץ, מפקד החטיבה הנוכחי והנוכחי, נדליק ביחד את המשואה של הראל, של חטיבת הראל, וכמובן שזה התרגשות רבה מאוד. כן, אז זו ההזדמנות שלנו להודות לך על השירות הכל כך חשוב שלך ועל הסיפורים האלה שצריכים להמשיך גם לדורות הבאים. אלוף משנה במילואים, חגי מן, תודה רבה לך, תודה. תודה לכם ויום ירושלים שמח. יום ירושלים שמח. שלושה מלוחמי הצנחנים שהשתתפו בקרב על שחרור הר הבית נפגשו בשבוע שעבר בפעם הראשונה מאז מלחמת ששת הימים. השלושה, עזרא אורני, דני בירן וקורנל פולק, הניפו בהוראת המח"ט דאז מוטה גור את דגל ישראל על כיפת הזהב בהר הבית. הדגל הורד משם לאחר התערבות הדרג המדיני. יורם כהן פגש אותם, הנה קטע מסרטו שישודר מיד אחרינו בשבע ועשרים. הנה. אני לא יודע אם אתה מזהה אחרי כל כך הרבה שנים, אבל... דני, אתה זוכר? אני זוכר, אבל לא נזכר. לא נזכר. דני הרס"ב, דני בירמן. כן, בטח, בטח, בטח. אבל תראה... אותי אתה זוכר? בוודאי, שלא. היית יותר קרוב אליי, לא? נכון, לא, אבל זאת אומרת, צמודים כל הזמן. ברור, ברור, ברור. כן, וואו. זה לא נורמלי, באמת. בא מוטה ואמר, תשימו את הדגל. כן, למי הוא אמר? הוא אמר לי ואמר לך. ואז הגענו לדלת ולא היה פתח וירית עם האוזי במנעול. אני יריתי. כן? ואמרת לי שהמנעול איתך. הנה המנעול. זה לא נורמלי. הנה המנעול. זה המנעול האורגינלי ופה הסימן של האוזי. אז נכנסנו ואז אמרתי, אנחנו הראשונים שנכנסים עם נעליים לתוך מסגד עומר אחרי מאות בשנים. זה מוטה, זה אני, זה עמוס ירון שהיה קצין אג"ם של החטיבה ולימים היה אלוף, ראש אכ"א ומנכ"ל משרד הביטחון. אה, והנה, הנה זה פולק. הנה זה פולק. נראה אותו דבר, לא? מוטה נתן את ההוראה להוריד את הדגל? להוריד את הדגל. ואני הורדתי את הדגל. והוא הוריד את הדגל, אני הפעם הייתי מאחוריו. לקחתי אותו איתי. וכאן, פה משהו שחורה לי כל החיים. מה קרה? ביום שני שהשתחררנו, אני איש שהוא ישר... ישר ותמים. טמבל, לקחתי את הדגל, אמרתי, זה לא הדגל שלי, של הצבא, שמתי אותו במסעית של הציוד והלכתי. אף החזרת לאפסנאות? החזרתי, כן, כל הציוד... כל הציוד היה... הוא זרק לכל הציוד. היה מסעית שם, וכל הציוד נזרק, כל הציוד נזרק על המסעית. ואני הססתי לקחת, אמרתי, זה של הצבא, אני לא יכול לקחת את זה. ושמתי את זה שם, טמבל שכמוני. אבל אני לא רוצה לנסות את זה עוד פעם. קיצור, לא יודעים איפה הדגל. טוב, אז דגל בערימה, מה זה? חבר'ה, עשיתם לי את היום. זה כבר היה שווה. עשיתם לי את היום. אני רואה שאתה מתרגש מאוד. אני מאוד מתרגש, כי אתה יודע, זה, האגדה הולכת איתנו, וכל שנה שעוברת זה, כל הסיפור מתעצם, מתעצם, מתעצם. המעמד ההיסטורי הזה, הוא לא הולך אלא הוא ממש מתעצם. וזה, עכשיו שאנחנו נפגשים, אני מרגיש את, את הרגע ההוא, כמו שאומרים. את כל מה שעבר עליי אז. אתה... אף פעם לא דיברת על זה. לא, אני לא... לא התראיינת ולא... אני ממש לא התראיינתי ואני שונא את האגדות של לוחמים. זה כמו לוחמים, שכמו דייגים, איזה דג הוא תפס. אני שונא את זה. אז מה קרה עכשיו? כלום. עכשיו זה... המעמד הגיע. ואמרתי שזה בסדר, אבל לא רוצה לפאר את העניין מעבר לכל אחד מה שהוא מרגיש. מוטה היה נחרץ,
לתלות אותו על כיפת הזהב. לא, אני לא התווכחתי עם כלום. אני ראיתי בזה איזשהו אקט לגיטימי. אתה כבשת, אתה שם את הגדגל, איפה שבא לך. זה הפריע לך שניתנה הפקודה להוריד אותו מלמעלה? מאוד הפריע לי. גם באותו רגע? כן, הפריע לי מפני שזה איזשהו אקט של קנייה, של רגרסיה. אתה כבר לא הריבון, אתה מתחיל להתחשב. כל האנשים שם שהיו, הם לא היו, הם לא ציפו לדבר הזה בכלל. יש טמפל. אני עמדתי פה. כשעשו את התמונה הזאת, אני עמדתי פה. זה על הר הזיתים. ואני על ידך. אני אספר לך משהו הזוי, וזה באמת הזוי. היו חבורה של אנשים דתיים שבוע קודם, וכשהיינו בפרדסים ליד התעשייה האווירית, והם התחילו לרקוד ולשיר. בשבוע הבא בירושלים, בשבוע הבא בירושלים הכבושה. ואני אמרתי, אנשים האלה... המשוחררת יש מישהו. לא, אז הם לא. בירושלים... ורקדו בשבוע הבא בירושלים, שבוע הבא בירושלים... ועשו אורה, ורקדו כל זה. ואני אמרתי, אנשים האלה פסיכים. מה אם שאנחנו הולכים לצלוח בלריש? הם פסיכים. וכך היה, שבוע אחרי זה, היינו בירושלים. הם ציון ובונה ירושלים. כן, כאמור, הסרט המלא של יורם כהן ישודר מיד אחרינו ב-7 ו-20. אנחנו חוזרים אליך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ואנחנו בעצם מסתכלים על המציאות כרגע בגבול לבנון. ביום ראשון נציין 20 שנה למעשה ליציאה מלבנון, והמצב שם עדיין לא בטוח לצערנו. כן, אם נסתכל על כל המרחב הזה של הזירה הצפונית, למעשה אפשר לחלק אותה לשלושה חלקים. חלק אחד, לבנון עצמה כמדינה, חלק השני זה סוריה, עד כמה מדינה, תכף נדבר על זה מילה או שתיים, וכמובן בעורף נושפת זאת איראן. אם נסתכל על כל המרחב כולו, נוכל להסתכל על כמה וכמה נקודות. ראשית, לבנון, היא לא כל כך שולטת בלשון המעטה במה שנעשה משטחה. עצם העובדה שחדרו כאן כמה וכמה סודנים, רק אתן לך את הדוגמה של יום שני האחרון, שחודרים לשטח ישראל שני סודנים. בצהרי היום הם פותרו ממסעדה בבירות. גם שם הם עבדו על מחיר של פרוטות. לא הייתה להם שום אפשרות אחרת, לא שום מקור פרנסה אחר, הם עושים דרכם דרומה, מנסים למצוא מקלט בישראל. זו דוגמה אחת. הדוגמה השנייה, יותר חמורה, סיפורו של רועי הצאן. אני יכול להביא כאן הערב הזה בפעם הראשונה את הסיפור המלא. זה לא היה סתם רועי צאן תמים, שכוח של גולני שנפרש שם באזור הזה, בקו הכחול ירה בו. מסתבר שמאחורי רועי הצאן התמים הזה, עומד אדם שבידיו מכשירי קשר, והוא משדר כל מה שהוא רואה וכל מה שהוא שומע בשטח. לאמור, אם לישראל יש אמצעים כאלו ואחרים שתצפיתנים, תצפיתניות שפרוסים על פני כל קו הגבול, החיזבאללה נוהג בחוכמה פשוטה, בחוכמת ההמונים. כן. לוקח את הרועה הזה, שולח אותו לראות כביכול את הצאן, מאחוריו מישהו שמסביר לו איכן נמצא מוצב של צהל, איך מתנהלת השיירה של צהל, וכל הדוגמה הזאת. זאת באשר ללבנון. סוריה, מסתבר שהתמונה שם הרבה יותר רחבה. בסוריה האיראנים אמנם עוזבים, אבל הצבא הסורי הולך ומצטייד באמצעים טכנולוגיים. דבר שמאוד מטריד ראשי מערכת הביטחון שלנו. גם מעמדו של נסראללה מתחזק מאוד, לא רק בגלל החיסול של סולימני, אלא בשל העובדה שהוא מאוד מאוד מקורב לאסד. אסד מבחינתנו, הבנתי הפשוטה, לא רצוי במדינת ישראל. כן. שכן הקישור שלו וההזדהות שלו עם החיזבאללה, עם הג'יהאד בכללותו, היא מאוד מאוד עמוקה, החשיבה שלו. כן. ולכן הוא כל הזמן ינסה לנטרל בינינו לבין בינינו לבין כל הגורמים האחרים. כן, ציר הרשע... ועכשיו מתברר גם שארצות הברית עומדת מאחורי חיסולו של יורש מנהיג דאש. כן, זה עוד דוגמה אחת. בשקט בשקט, ליטל, 40 פיגועים קיים דאש רק בחודש האחרון. 40 פיגועים, זה דבר שלא הגיע לתקשורת. ארצות הברית מאוד מהלכת אימים על כל מה שנעשה באיראן. האיראנים מסתכלים עכשיו על חודש נובמבר, אם יהיה להם נשיא אחר. הם מסתכלים על טראמפ כמשוגע, והוא אומר ועושה. החיסול של סולימני הפתיע אותם לחלוטין. אין איש שמסוגל היום להיכנס לנעליו של סולימני, ועצם העובדה שגם היורש שלו מושווה ברמה אחת, אסמאעיל קעני, זה שמו,
מושווה ברמה אחת עם מנהיג חיזבאללה, עם נסראללה, כבר מלמדת על העובדה. תמיד היה מדרג מאוד גבוה של סולימני, מתחתיו ככה וככה, ובמקום העשירי, 12, נסראללה. ברגע שמשווים את שניהם, לומדים על איכותה של הפעולה האמריקנית, ולומדים גם על המצב של איראן. איראן במצב כלכלי מאוד ירוד, מצב בריאותי מאוד ירוד, התסיסה בתוך העם מאוד גדולה, אבל יחד עם זה שלא נתבלבל. כמו שלישון השיר של נעמי שמר על הכינרת, ב-1992, הכל פתוח, כן. אבל הכל עוד אפשרי. הכל פתוח עכשיו למסע ומתן, אבל הכל אפשרי מבחינתם, שהם יכולים לפרוץ ביום אחד. לכן המוכנות הגדולה, לכן צה"ל, אלוף פיקוד הצפון, מוביל עכשיו תוכנית שנקראת רף צפוני, שבה בתוכנית הזאת כל גדודי החיר של צה"ל יתאמנו, מי שלא יהיה מוכן, מי שלא יהיה מוכשר, יוזז דרומה. כן, כאמור, הפוקוס שלנו עדיין שם בצפון. קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה. שבת שלום. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נעסוק בהרחבה בציון 20 שנה לנסיגה מלבנון. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ביום ראשון, נציין 20 שנה ליציאה מלבנון, ואנחנו עדיין עוסקים בשאלה מה עשתה לנו הלחימה הזו ברצועת הביטחון. שלום לדוקטור אייל לוין, מרצה למדע המדינה באוניברסיטת אריאל, ושלום גם לך, רב סרן במילואים עופר רץ, סגן מפקד מוצב ריחן בשנים 97-98, ויושב ראש עמותת האמת שלי. שלום. שלום. אז 20 שנה ליציאה מלבנון, מה למדנו? וואו, מה למדנו? אני אגיד לך מה אני למדתי. אני למדתי שהחברה שלנו היא חברה מאוד מאוד בלתי חסונה, חברה שמפחדת, חברה שמפחדת מאלימות, מאלימות של הצד השני. ואני חושב שבעיקר למדתי שכשחסן נסראללה, מיד אחרי העזיבה שלנו, נואם בבינג'בל את נאום קורי העכביש המפורסם שלו, שישראל יש לה צבא ויש לה חיל אוויר, הוא צודק. בסוף בסוף, החברה היא חברה שעצביה רופפים. ואנחנו בורחים מלבנון, ואנחנו מאז בתהליך של בריחה. בכל מקום שיש לנו קושי, אנחנו בורחים, ולא מבינים שהקושי ירדוף אחרינו. וכשאתה מנסה לשים את האצבע, למה אנחנו חוששים מהקושי, או למה אנחנו בורחים, על מה זה נשען? זה נשען על זה שאנחנו בכל מקום מפחדים, בורחים, וזה רודף אחרינו. מפחדים מהמעבדות? מעבדות בנפש? אנחנו פוחדים מעבדות בנפש, וכשאומרים שהיהודים מבינים רק כוח, כנראה יודעים על מה מדבר, על מה מדברים, והאבסורד הוא שככל שאת בורחת מהאלימות, היא רודפת אחרייך. דרך אגב, זה לא מתחיל בבריחה מלבנון, זה מתחיל עוד קודם. כשאנחנו מסתכלים על 96, על ענבי זעם, ענבי זעם מסתיים בבריחה, בהסכמה שלנו, שבסדר, תרגו לנו חיילים, רק אל תיגעו לנו באזרחים. זה יוביל בסוף ליציאה מלבנון, החפוזה הנוראית, וזה יוביל כמה חודשים לאחר מכן לאינתיפאדה השנייה. כן. כי במרחב כולם מסתכלים עלינו, וכשרואים איך אנחנו מגיבים לכוח, מבינים, כוח צריך להוביל לעוד כוח. כן, אז אני רוצה לשאול אותך, הרב סרן במילואים עופר רץ, איך אתה הרגשת בתור מי ששירת שם, פיקד על מוצב עם היציאה הבהולה הזו? אז אני מאוד מסכים עם הגישה שנאמרה כאן. כשהייתי במוצב, אני מדבר על שנות 96-78, דווקא הרגשנו איזושהי רוח לחימה שמגיעה, הביא אותה אלוף פיקוד צפון, אז אמירם לוין, שנכנס ב-96 לתפקיד, וזה הורגש מאוד בשטח. אני לא יודע להגיד על מה שהיה קודם, אבל בהחלט בשנים האלה הייתה יוזמה, הייתה התקפיות, היה רצון באמת לבוא, והאמירה שלו הייתה, ככל שנהרוג יותר מחבלים, אנחנו נוכל לבסס את הניצחון, וגם אם זה לא אותו ניצחון של 67, אבל נוכל להגיד אמירה שצהל מנצח וצהל יכול למחבלים האלה. כמובן, עם כל שאר המפקדים שהיו באותו זמן, בוודאי ארז גרשטיין, זיכרונו לברכה, שיקו תמיר, אנשים כאלה, הרמטכ"ל הנוכחי, שהיה אז מח"ט הגזרה שלי, ובהחלט הרעיון שם היה אמנם למגן את המוצבים, אבל לצאת החוצה, כל לילה לצאת ולהילחם. אני חושב שהשהייה שלנו בלבנון הייתה בשנים האלה מאוד תקיפה, מאוד אמיצה, אני חושב גם. לצערי הרב, שתי תקלות מאוד משמעותיות, אחד, אסון המסוקים כמובן, כן. ואסון השייטת, אני חושב ש... וכאן אני מצטרף למה שאמר דוקטור לוין, עם הרוח באמת הלא חזקה של הציבור,
שלנו שלא מוכן לשלם שום מחיר, אני חושב. זה לא שהוא לא מוכן לשלם מחיר, הוא לא מוכן לשלם שום מחיר, וזה הבעיה. בסופו של דבר, אם בודקים... עם השנים אני חושבת שהדבר הזה הולך ומחמיר, כלומר, הזיכרון שלנו של מלחמות הולך ומתרחק, ואז כל אבדה בנפש היא יותר גדולה. יותר מהזיכרון, גם השכתוב של ההיסטוריה. אני חושב שהאם כל חטאת בעיניי בבית של גזרת לבנון, דווקא מגיע מארגוני כמו יש גבול, שקמו אחרי מלחמת לבנון הראשונה, שהייתה מוצדקת מאוד, וקיבלה גיבוי מלא של רוב העם. כן. אפשר להתווכח על טקטיקה, האם היה צריך לעשות מהלכים טקטיים כאלה או אחרים, אבל אסטרטגית ודאי היינו צריכים לעשות את זה. היינו צריכים להילחם, ואולי אפילו בצורה יותר עיקשת. אני מסכים שגם בדין וחשבון, וגם בענבי זעם, נבהלנו. נבהלנו מההצלחה, וסיפרנו לעצמנו כל מיני סיפורים, ואני, לצד זה שאני באמת מאדיר את המפקדים שהיו לי שם, באמת שהם היו אמיצים מאוד ולמדנו מהם מאוד, אני ישבתי בחדר עם אמירם לוין וארז גרשן, זיכרונו לברכה, לבד, רק אנחנו, עם עוד מפי טנקים, ואני זוכר את ארז גרשן, אומר לו, אתה לא נותן לי מספיק להילחם. והוא אומר, אתה יודע שקובלים לי את הידיים. עכשיו, מי זה הקובלים את הידיים? ודאי שזה פוליטיקאים, אבל זה בא מהציבור. ארבע אמהות שבא אחר כך, ארבע אמהות כבר השפיע על 2006. כן. מה שהשפיע על התקופה שלי, זה מה שקרה ב-85. זה השכתוב הזה שלא הצלחנו, מלחמת אין ברירה, יש ברירה, הבוץ הלבנוני וכל מיני משפטים כאלה, שאלף הם לא היו נכונים. אני גם מתקומם מאוד נגד זה שאומרים שהיינו ברווזים במטווח. היינו לוחמים, לחמנו בחירוף נפש. כן. נכון? הייתה פשוט גזרה מאוד מאוד מסוכנת. הייתה גזרה מאוד מסוכנת, ואני חושב שאם היינו מכניסים שם עוד כוח, לא פחות כוח, אני חושב שהיינו יכולים להכריע בצורה מושלמת בסופו של דבר. אבל הייתה בכל זאת תחושת חמיצות עם היציאה כל כך מהירה, חפוזה זו מלבנון? תראי, היציאה מלבנון, ביום שיצאו מלבנון, זוכר, אני כבר הייתי אזרח, תחושת חמיצות מאוד גדולה. זה התחושה שלי כלוחם שהיה שם. כאזרח, אבל, אני אומר, אוקיי, בואו ניתן צ'אנס, מה שנקרא. במבחן התוצאה יכולים היום להגיד לי, תקשיב, הנה, סוריה מתמוטטת, לבנון מתמוטטת כלכלית, יכול להיות בעצם שאנחנו רק צריכים לשבת, שב ואל תעשה. אבל זה חצי מהסיפור. הסיפור האמיתי הוא באמת, כמו שאמר פה דוקטור לוין קודם, שהאינתיפאדה השנייה, בוודאי מלחמת לבנון השנייה, שהגענו אליה כל כך לא מאומנים, כל כך לא מיומנים גם, אני לא חושב שצריך להישאר בלבנון בשביל לשמור על מיומנות. צריך להישאר בלבנון כדי לנצח את האויב, כדי להכריע אותו. אבל אנחנו לא רוצים לנצח. אנחנו כל פעם נבהלים כשאנחנו מצליחים. ובאמת, כשאנחנו מדברים על הפחד הזה מלהצליח, וגם על הפחד ממלחמות, אולי העובדה שעוד לא הכירו בלחימה ברצועת הביטחון בלבנון כלחימה, לא הוענקו אותות בעצם ללוחמים שלחמו במלחמה, כשצוק איתן הוענקו אותות. יש מאבק ציבורי רחב גם סביב הסוגיה הזו. זה יותר טכני, אבל אני רוצה כן להצביע על משהו שאופר העלה, ואופר מייצג פה, אם תרצי, את דרג השטח. מה החיילים? היום כבר לא, אבל אז בתור חייל, החיילים לא הייתה להם בעיה של לחימה. חיילים אין להם בעיית לחימה. דרך אגב, לא המפקדים, כי המפקדים, ואופר אומר נכון, המפקדים חדורי רוח לחימה. המנהיגים, יש איזשהו נתק ויש להם תחושה, היא לא בהכרח נכונה, אבל יש להם תחושה שהעם לא איתם, שהעם אינן רוצה להילחם. לימים, דרך אגב, הדברים מאוד קשורים אחד בשני, לימים זה מוביל את רבין לאוסלו. לא שהעם לא מוכן לשאת בנטל, אלא התחושה, התדמית, שהעם לא מוכן לצאת בנטל. עכשיו, אופר לא אומר את זה, אבל הוא גם לומד, גם למד תואר שני מדע המדינה וגם תקשורת, וזה בין היתר סיפור של תקשורת. כי כשחלק מהעם מצליח לתפוס את התקשורת ולהנחיל תחושה מסוימת, המנהיג לא אומר לעצמו, טוב, זה רק חלק. כן. ואגב, אם דיברת על תקשורת בתקופת מלחמת לבנון השנייה, חיזבאללה הבינו שהתקשורת זו הכלי הכי חשוב, שהמלחמה האמיתית היא המלחמה על התודעה, בכל כיתת לוחמים היה צלם, ממש כמו שאצלנו יש חובש, היה שם צלם. כשאצלנו עוד לא הבינו את זה, כלומר, לקח לדובר צהל שנים להבין שהמלחמה על התודעה חשובה, לא פחות ממה שקורה בשדה הקרב. נכון מאוד, אני רוצה להצביע על עוד נקודה. אנחנו מכירים כולם את בפייסבוק יש את הקבוצה של לבנון, וזה דבר שתפס מאוד תאוצה. אני בימים הראשונים של הקבוצה הזאת, לילות שלמים ישבתי וקראתי והיה מדהים.
עולה שם קושי מאוד גדול של לוחמים, ואני חושב שמשם מגיע העניין של האיתור. אני אומר, ברמה האישית, אני חושב שהאיתור הוא לא כזה דבר חשוב, אני גם לא חושב שהיינו במלחמה. נלחמנו, אבל זה אירוע שהוא קצת אחר, אפשר להגיד את האמת. יחד עם זה, ההכרה כן צריכה להיות איזושהי הכרה, בעיקר בשביל אלה שלא קיבלו את הטיפול כמו שצריך שם, ולא קיבלו את הטיפול, לא מתוך רוע. אבל הגישה הייתה שאם היית בהתקלות ונהרג לך חבר, עכשיו אתה נכנס לעוד מערב. וכל מיני התנהלויות כאלה שגם אנחנו כמפקדים חטאנו בהם, ויכול להיות שזה לא היה נכון, ובוודאי 20 שנה אחורה יש אנשים שסוחבים איתם, באמת טרגדיות ופצעים קשים בנפש, שיכול להיות שבהיבט הזה העניין של האיתור יכול להיות לעזור, אני לא יודע אם זה האיתור דווקא יעשה את זה, או איזושהי הכרה אחרת, אבל זה גם טיפול שצריך לעשות. כן, אז באמת אם דיברת על הכרה, אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את ג'ונתן אלחורי, בנו של קצין צד"ל, שלחם לצד ישראל במלחמת לבנון השנייה. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. אז אתם למעשה שלחתם מכתב לשר הביטחון הנכנס, בני גנץ, ובו למעשה אתם מבקשים להכיר בחלק שלכם, בלחימה הזו, לצד ישראל. נכון, ליטל. בעצם אנחנו כבר בקשר עם משרד הביטחון מאז אותה בריחה ונסיגה שקרתה. מבחינתנו עד היום טיפול בתיק צד"ל עדיין לא התבצע כמו שצריך, בגלל איזושהי החלטת ממשלה על פיצול וסוג של אפליה בין דם לדם, בין קצינים לבין לוחמים שלחמו כל חייהם בצד"ל. אז מלבד רק ההכרה ואותו עוד שאנחנו גם מבקשים להיות חלק ממנו, אנחנו מבקשים להתאחד תחת משרד הביטחון, כי היום לתיק צד"ל אין אבא ואימא, אין לנו מישהו שיענה על הצרכים שלנו, ואנחנו מבקשים פשוט שאנחנו כולנו נטופל באותה רמה שבו טופלו 200 החיילים שנתמכו על ידי משרד הביטחון לאורך השנים. כן, ואנחנו באמת פנינו לגנץ ולכל מערכת הביטחון, אנחנו פונים גם לממשלה הנוכחית כולה, שתתכנס ותטפל 20 שנה אחרי, הגיע הזמן לתקן את העוול ההיסטורי שבוצע. כן, אין ספק, באמת יש הזנחה של התחום הזה וגם של ההכרה במשפחות צד"ל. אני רוצה שתספר לנו קצת עליך ועל אבא שלך ועל הסיפור שלכם. אז אני באמת נולדתי בכפר מרג'יון בדרום לבנון, ממש כמה מטרים ספורים מבסיס יקל המרכזי בעצם שעמד בדרום לבנון. חווינו באמת, מאז שנולדתי בעצם, הנוף ילדות שלי היה עם חיילי צה"ל ועם חיילי צד"ל. הם היו עוברים מול הבית והיינו מנופפים להם לשלום והיינו מארחים אותם בבתים שלנו לפעמים וחוגגים איתם ביחד. והחוויה עצמה הייתה זה שאנחנו מגנים עליהם והם מגנים עלינו. זאת אומרת, זה היה הדדיות. ולאותה מלחמה תמיד אומרים שאין למלחמה הזאת שם, אבל מבחינתנו השם שלה הוא המלחמה למען השכנות הטובה והשלום. על זה גדלנו, לזה ייחלנו ולזה קיווינו גם. ובאמת בליל הנסיגה אבא ברח לישראל ברגע האחרון, הוא עבר את הגדר ואמא, אח שלי ואני נשארנו עוד כשנה ושלושה חודשים בדרום לבנון תחת האיום המתמיד של חיזבאללה וחסן נסראללה. מניחה שהייתה שנה ושלושה חודשים מאוד קשה בלי אבא. כן, זה לא רק זה שאבא לא נמצא שם והוא פתאום נעלם בלילה אחד ואותי לא שיתפו לאן הוא הלך, גם פתאום חצי מהכיתה שלי בבית ספר נעלמה, אנשים מהכפר נעלמו שלא ידעתי איפה הם הלכו, וגם התבצע טרור מחשבתי, תודעתי וגם פיזי על ידי אנשי חיזבאללה כשהם פרצו לבתים שלנו והם בעצם נכנסו כפר כפר, הרביצו לנשים, לילדים, לקחו כל דבר שעולה על רוחם כי זה פשוט שלהם מבחינתם, הם גם עשו תהלוכה ענקית יום אחרי הנסיגה, ומסבירו לנו חד משמעית שמהיום הם האחראים, ואוי ואבוי אם אנחנו נרים את הראש לדבר, או לדבר על איזשהו משהו. וואו, והשנים הראשונות שלך כאן בישראל, איך אתה זוכר אותם? בין כמה היית? בעצם הגעתי לארץ בגיל 9, ממש נכנסנו לתוך הבתי ספר היהודיים, כי הבתי ספר הערבים סירבו לקבל אותנו, עד היום חלקם טוענים בעצם שאנחנו בגדנו בעם הערבי בגלל ששיתפנו פעולה עם ישראל, וגם ציינתם את זה, לא היה באמת את התקשורת בזמנו שתספר את הסיפור שלנו ומה קרה. ובבתי ספר היהודים הייתי הדובר הערבית היחידי בבית ספר, שממש הבית ספר עטף אותי
ועזר לי להתאקלם וממש להכיר את המציאות החדשה שאני נמצא בה. עצם זה שגם כשהגענו פתאום היה שיא של האינטיפאדה השנייה, אז אני חייב לציין שלא כל כך הרגשתי את ההבדל בין לבנון לישראל בשנה, שנתיים הראשונות, אבל אחר כך פתאום החיים נפתחו ופתאום גילינו גם מה זה חופש בישראל מבחינת החיים עצמם, מבחינת להיות מי שאתה, מבלי הצורך לפחד כל שנייה להסתכל מאחורי הגב, כי מישהו עלול לקפוץ עליך בגלל מבטא מסוים שיש לך, כן. או בגלל השתייכות דתית כזאת או אחרת. כן, וכדאי לציין, כלומר, הרבה אנשים לא יודעים על פועלך, אבל לא רק שאבא שלך לחם בצדל, אתה לא רק שאתה יודע, מרגיש היום ישראלי לחלוטין, אתה גם לוחם למען ישראל בזירת ההסברה, מעביר הרצאות על הסיפור האישי שלך, ועושה טוב למען המדינה גם היום. כן, בסופו של דבר אני אזרח ישראלי לכל דבר. את מרבית חיי הבוגרים חייתי כאן, ואני רואה את עצמי כישראלי, ועל כן אני מרגיש צורך גם להגן על המדינה שלי. מצד אחד יש לנו את הביקורת כלפי הממשלה, שאנחנו ממשיכים לדרוש ולבקש למצות את הזכויות של אנשי צדל, ומצד שני אני נלחם בשביל המדינה שלי בחול, כי התדמית שלה היא לא נכונה, וגם יש לא מעט שקרים, במיוחד על המיעוטים שחיים בישראל. אז אני שמח להציג את הסיפור שלנו ואת הסיפור של מיעוטים אחרים שחיים כאן. כן, כל כך, כל כך חשוב. תמשיך באמת עם הפעילות הברוכה שלך, ונקווה שהעוול ההיסטורי הזה יבוא על, אתה יודע, שהצדק ייעשה. תודה רבה לך, ג'ונתן אלחורי, תודה. תודה רבה, ליטל. אם אפשר, בשנייה אחת, כן. סיפרתם על קבוצת הסיפורים מלבנון, וביום שבת משפחות צדל הולכות להצטרף ליוזמה שהם ביצעו בעצם בתהלוכה שקטה שהולכת להיות בתל אביב. במוצאי שבת אנחנו הולכים להצטרף אליהם, משפחות, ילדי וחיילי צדל לדורותיו, ואנחנו מבקשים שיזכרו שאנחנו עדיין כאן, ושיש לטפל בתיק צדל. מדהים. ג'ונתן אלחורי, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ליטל. כן, אולי משפט ששניכם לסיום, באמת סיפור מעורר השראה. אנחנו את הנאמנות של ג'ונתן אלחורי לא הרווחנו ביושר. למעשה, הוא נאמן למדינה, למרות פועלה, משום שאת שאלת קודם את אופר, על מה הוא מרגיש כשאנחנו יוצאים. תמונת הפוטו פיניש שלי, של היציאה, זה אנשי צדל שמתדבקים על השער, ואנחנו נעלנו את השער והשארנו אותם בצד השני. כן. וזה כשל אחד מוסרי, קודם כל, וזה גם כשל טקטי, כי בכל המרחב רואים איך אנחנו מתייחסים למי שנאמנים לנו, ורואים את זה גם הנאמנים בפוטנציה, ויודעים כן. שאולי צריך לבלום, לא כולם כמו ג'ונתן חורי, שלוקחים את זה למקום של הנאמנות. כן, משפט שלך אולי לסיום, רב סרן במילואים אופר רץ. כן, המשפט הוא שאנחנו צריכים להתחיל לנצח יותר מהר. אנחנו יכולים לנצח יותר מהר, יש לנו עם חזק, יש לנו צבא חזק, אנחנו צריכים להפסיק להקשיב לתקשורת, שקצת מהדהדת יותר מדי את אלה שקשה להם, או שהם לא רוצים שנצליח. לא, חוץ מליטלי, בסדר. לא, לא, לא. רב סרן במילואים עופר רץ, דוקטור אייל לוין, היה דיון מרתק, תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נעסוק בהסתה בספרי הלימוד הפלסטינים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הקבינט הפלסטיני בראשות ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד השתייה אישר השבוע תוכנית מקיפה של שינויים בתכני ספרי הלימוד בשנת הלימודים הקרובה. ההחלטה לשנות את תוכנית הלימודים מגיעה ימים ספורים לאחר שפרלמנט האיחוד האירופי קיבל החלטת גינוי לתכנים המסיתים הכלולים בתוכנית הלימודים הנוכחית, ונמצא איתנו אריק אגסי, סמנכ"ל מכון אימפקט סי. אתם למעשה הצגתם את התכנים המסיתים האלה בפרלמנט האירופי, נכון? נכון, אנחנו בשנה האחרונה, שנה וחצי האחרונות, עובדים בצמוד לחברי פרלמנט אירופי, והראינו להם את ההידרדרות בתכנים של ספרי הלימוד הפלסטינים החדשים שיצאו ממש לאחרונה. ואם אתם מנסים טיפה לחשוב על גינוי של האיחוד האירופי לרשות הפלסטינית, זה שווה ערך כמו ש... טראמפ יגנה את ישראל על המשך הכיבוש, אז זה הגוף שהוא הכי פרו-פלסטיני שבעצם יוצא באופן גלוי כנגד התכנים האלה, ובעצם מעביר ביקורת גלויה בפעם הראשונה
בהחלטה שעברה במעל 60% הפרלמנט, כן. בפרלמנט על התכנים המסיתים של אנחנו, אני חייבת אבל לשאול אותך, כי אנחנו כבר שנים יודעים על הסתה בספרי הלימוד, על הסתה בתוכניות הטלוויזיה לילדים ברשות הפלסטינית, כלומר זה לא משהו חדש, זה נמשך שנים, מה השתנה הפעם? זה הגיע לקיצוניות חדשה או מה גיליתם? כן, אז קודם כל זה הגיע לקיצוניות חדשה בשתי מובנים. מובן אחד, מחקו את כל הסכמי השלום עם ישראל והניסיונות להגיע לשלום עם ישראל מספרי הלימוד פוסט אוסלו. אז אם אנחנו הולכים להצהרה של אבו מאזן שהייתה ממש השבוע לביטול ההסכמים בעקבות הרצון לסיפוח, זה התחיל הרבה יותר מוקדם ולאו דווקא בגלל רצון לסיפוח, ויש לזה הרבה יותר משמעות בזה שרואים את זה בספרים, שהוא בעצם מוחק את כל הסכמי השלום ומכין את הדור הבא לזה שלא רוצים שלום. הסיפוח או לא סיפוח, הוא התחיל וזה הרבה יותר מוקדם, זה דבר ראשון. ודבר שני, ספרנו ממש בכמות של דפים ועמודים כמה ערכים של ג'יהאד, הקרבה ואלימות נמצאים בספרים לעומת שנים קודמות, כולל במדעים ומתמטיקה, למשל לימוד חיבור וחיסור לכיתות ד' נלמד על ידי ספירת שהידים באינטיפאדות, מספר השהידים X פחות Y שווה כך שהידים. אנחנו מדברים על למעלה ממיליון תלמידים בארצות הפלסטינית. מיליון נקודה שלוש תלמידים בעזה וביוש. וההחלטה הזאת של האיחוד האירופי עוקבת לחץ בינלאומי אחר גם מנורווגיה שקרא לה ספרים הפלסטינים הרסניים לתהליך השלום. שהפרלמנט הנורווגי גם קרא להקפיא את הכספים שמועברים לרשות הפלסטינית. נכון, נכון. הפרלמנט הנורווגי בעקבות גם הפרזנטציה שלנו שם קרא להקפיא את זה אם הם לא יבצעו שינויים. ומה שזה גרר, בהמשך לפתיחה שלך, זה ששר החינוך הפלסטיני הציג השבוע בקבינט הפלסטיני מול ראש הממשלה שטייה, תוכנית בעצם לשנות את התכנים, בלי לציין מה ישונה ולמה זה שונה, אבל 5 ימים אחרי החלטת הגינוי של האיחוד האירופי, אנחנו רואים את הסימן המאוד מאוד בוהק הזה, של הלחץ שיש על הרשות הפלסטינית לשנות, ואנחנו במכון אימפקטסי נבוא ונבחן את התכנים האלה בספטמבר הקרוב, כששנת הלימודים תצא, ונבדוק בדיוק אם הם באמת שינו את התכנים ובעצם הכניסו תכנים של קבלת אחר, שלום וסובלנות, או שזה איזשהו מס שפתיים כדי להרגיע את האירופי בינתיים ולהראות לקהילה הבינלאומית, הנה עברה החלטת קבינט. הקמנו ועדה, אנחנו הולכים לבדוק, אני מאוד ספקנית שהדבר הזה אכן יקרה. ואנחנו נהיה יד על הדופק ולא ניתן להם לברוח עם לסבן את הקהילה האירופית והבינלאומית שבעצם מממנת את ספרי הלימוד האלה אגב. ויוצרת לנו דור חדש של אנשים שימשיכו לשנוא יהודים וחבל. אריק אגסי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה. אנחנו עם העניין הבא, טקס האזכרה הממלכתי ליהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל, התקיים הבוקר בהר הרצל בירושלים. הטקס לזכרם של כ-4,000 מבני העדה שמתו במהלך המסע, ובהמתנה לעלייה במחנות הפליטים בסודן בשנות ה-80 של המאה הקודמת, נערך כבכל שנה ביום ירושלים. עוד לכבוד היום הזה, חיילים ומפקדים ישראלים יוצאי אתיופיה מספרים מנקודת מבטם על הכיסופים לירושלים והמסע לארץ במסגרת פרויקט סיפור על הדרך. אחד מהם הוא רב סרן אבי איקרא, ראש תחום תקציבים בפיקוד העורף. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך. כן, אז אני חייבת להודות שראיתי את הסרטון המרגש שלך, שבו אתה מסביר למעשה לחיילים את הסיפור האישי שלך ושל המשפחה. ספר לי קצת מה זה בשבילך יום ירושלים. כן, קודם כל תודה על ההזדמנות. כשנתי יום ירושלים, גם אני, כמי שעלה בשנות ה-80, אני רואה בזה כסיפור עלייה שהוא סיפור גאווה ישראלי, יהודי וציוני. מורכבות העלייה, הזמן, הפך את הסיפור של העלייה של שנות הסיפור, של שנות ה-80 בסיפור עלייה מרתק, ובהחלט ביום ירושלים אנחנו מציינים דווקא את הסיפור הזה, כי זה סיפור גבורה מן המעלה הראשונה, ונכון יהיה לדבר עליו בעת הזאת. כן, אז מה באמת חשוב להזכיר כשאנחנו מדברים על, על אותם הכיסופים לירושלים ואותו החיבור בעצם לציון? זהו, אז חשוב פה באמת להזכיר שההיסטוריה של יהדות אתיופיה לא התחילה במאה ה-20. היא בעצם מתחילה עם חורבן בית ראשון, שבמקביל לגלות בבל, יש קהילה משמעותית שמתבוררת במצרים, ומשם בעצם מקור יהדות אתיופיה שמתקיים בעצם לפני 2500 שנה. עם תחילת הנצרות במאה הרביעית לספירה, אנחנו רואים אוטונומיה מסוימת שמתחילה להתקשות, כדי להתחיל תקופה של הישרדות, אבל הקשר עם יהדות שאר התפוצות לא ממש מתקיים, ובאמת הקושי
עם שאר היהודים בעולם, הופך את הסיפור של יהדות אתיופיה לטיפה שונה, והייתי אומר אפילו אותנטי, הם בעצם נשארו עם מנהגים מקראיים, אותנטיים, של תקופת המקרא, ולמעשה הקשר הזה שנותק יצר באמת תקופה של גם סבל מסוים, אבל גם נתק, גם מבחינת המנהגים. כן. אז איך באמת מציינים אצלכם את היום הזה בקרב קהילת יוצאי אתיופיה? אנחנו בעצם מספרים את סיפור העלייה בתקופת שנות ה-80. אני באופן אישי יודע לספר שאני מגיל 6 בעצם התחלתי את העלייה מאתיופיה דרך סודן, יחד עם שלושת האחיות שלי, רובנו היינו מתחת לגיל 7, אבל ההורים שלי, שמבחינתי הם הגיבורים בסיפור הזה, שמרו עלינו עם העלייה מאוד קשה והלא פשוטה, כי העלייה היא בעצם הייתה עלייה רגלית של קילומטרים רבים במדבריות סודן. וגם כשהגענו לסודן, הסיפור היה מורכב ולא פשוט, ובתוך סודן בעצם נאלצו לבצע מבצעים בשביל להעלות אותנו לארץ ישראל. וואו, אבי אירקה, תשמע, סיפור מעורר השראה, ולראות אותך היום על מדים, זה בהחלט התגשמות החלום הציוני, אני מניחה, בשבילך, בשביל שאר המשפחה. כן, בהחלט, אני מוכרח להגיד שאני כקצין בפיקוד העורף, אני יכול לספר לך שהיום למעשה הגיעו עולים חדשים, ומי שמנהל את הקליטה שלהם זה חיילי פיקוד העורף, מבחינתי זו סגירת מעגל והרגשה מצוינת. ואני חייב להגיד שהחלום הציוני לא נגמר בעלייה פיזית. החלום הציוני הוא בנייה הדרגתית, ועם הזמן העלייה הזאת תראה גם את יכולותיה ואת פרותיה, והיא גם תדע להתבטא בצורה הנכונה בשביל לספר את הסיפור שלא מספיק מסופר, והוא צריך להיספר. אין ספק, אבי אירקה, אתה בהחלט מעורר השראה, תמשיך עם הפעילות הברוכה שלך למען עם ישראל. תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה על ההזדמנות, תודה, ערב טוב. כן, אנחנו סיימנו ומיד אחרינו הסרט על הנפת דגלי ישראל בהר הבית. שיהיה לכם יום ירושלים שמח, המשך צפייה נעימה, להתראות.